איזה יום. אצלייפ, ניצחנו. נועם! יש. נועם! יש. נועם. מה? רוצה ללכת לארקייד? יאללה, בוא. איזה כיף שזה ממש מעל הבית שלנו. מזל גם שקנינו כרטיסים אתמול. מזל שקנינו כרטיסים אתמול, אבל בסוף הארקייד היה סגור. כרטיס? הנה הוא! קח את הכרטיס שלי. קח את הכרטיס. אוקיי, תודה. אתם יכולים להיכנס. וואו, אני צמא. אוקיי, בואו תשתו, אני אתן לכם מים. מים, ייי! בבקשה, הנה בקבוק שלכם. מה זה? זה דרקון! יואו, יש כאן דרקונים. אתם רוצים לזכות בזה? כן. בואו, יש לכם אתגר. אתם חייבים להתחיל פה ולהגיע ל10 נקודות. מי שלא מצליח, אם נגיע ל-11, אם תגיעו ל-11 אתם עדיין תקבלו. יופי. אפשר הכל. אני ילד מיניגנס, אני אנצח את זה בקלות. הוא כבר על 7? וואו, אתם ממש טובים. יאללה, אני שחק. הגעתי ל10? עשיתי 11. הוא על 11 נקודות ואתה אני 12. 12 נקודות. שברת שיא גינס אי פעם. ייי! אתם זוכים בדרקונים, כמובן. יש! הנה, קח זה שלך. זה שלך. יואו! רגע, יש. זה יורש! רוצים עדיין המקום נשרף! תברח! מה עשיתם? בוא נחבא! מה עשיתם? תעזרו לי לחבות! ילדים! לך מפה! תפסיק לשרוף את האזור! תפסיק! לך מפה! בוא נברח! תעזור לי לחבא! גרש אתכם! תעזור לי לחבות! לך! חיבינו אבל! לך! קישטה! אתם לא חוזרים לפה יותר בחיים! לכו! בוא, חייב לחזור הביתה. היה אבל אחלה יום, היה כיף בזה. כן, היה כיף לזכות בדרקונים. אז בוא נלך עכשיו לישון, עבר היום גם ככה. אני אשחק עוד קצת עם חברים שלי, אני לא ממש... אסור לך. אמא אמרה שאתה צריך לישון ב-12 בלילה. בוא. טוב. לילה טוב. נועם, איפה אתה? אצילה! בוא מהר! בוא לפה מהר! לא, נועם! הנה זה לא יבוא. לא! בוא. שלום. היי. אם אתה רוצה את אח שלך, חייב לבוא איתי. אוקיי. בוא. תראי. ואם אתה לא תבוא, אסון ייפול עליך. אבל... תגיד, אתה זוכר אותי? לא מכיר אותך. עכשיו אתה זוכר אותי? כן. מה עשית לאח שלי? אני לא מספר לך. עכשיו חזרתי לעצמי. עכשיו בוא לפה. אתה יכול להתחבות, אתה לא יכול לברוח. נכנס לבית שלו, אין לו את המפתח. בוא מהר. איך אתה נכנסת? לא. לא. אתה בטוח? עכשיו אתם שלי. איקור, תתעורר, איקור. נועם! הוא קשר אותנו, יש לך חרב, תשחרר אותנו. יופי, בוא. בוא נתחבא, הוא בא. הוא שם? שיטו שם. יש לי מחבוא טוב. איפה? אוקיי. יש פה קומה אחת למטה, אני מתחבא שם. אני אלך לבדוק מי הם. איפה הם? יש לי חרב, אני יכול לקרוא לו להתעלף. אתם תצטערו על היום הזה. אתם תצטערו על היום הזה.
הוא לפה. כן? איפה אתם? רואה אותו. עכשיו אני אקרא לך להתעלף! זה מה שעשית לי ולנועם. נועם! ניצחנו! תיזהר! הוא כאן! תיזהר! מה עשית לו? יכולת. אני ניצחתי אתכם. בוא לפה. אתה תצטער על זה? בוא לפה. נועם, אם תיתן לו מכבה בשיחה, אתה תצליח מילים אחרונות. אני ארוג אותך. בוא לבית חולים. אוקיי. זוכר את הדרך. אתה תתקדם מהר, אני כבר אגיע. אוקיי, תעשה הכי מהר שאתה יכול. אני אנסה. בוא, זה כאן. למטה. הגעתי. פה. תישן, תטפלו בך, אני פה. טוב, אוקיי. אלה שאני שומע מישהו בא. אוי לא. לא. לפה. לא. מה אתה עושה? כן. אתה... מה אמרתי לך שתצטער על זה. הצילו! נועם! השטן! מה זה? יש לו. רק. מה זה? למה אתה קושר אותי? אני אח שלך. מה אתה עושה לי? אני אח שלך, הוא סתם משקר. אתה משקר. מוזר. איזה מוזר, אתה משקר. זהו שמשקר. למה אתה משקר? אתה משקר. לא. מי? למה אתה משקר לו? מי ממכם? אני נועם אמיתי. זה אני. אל תקשיב לו, הוא סתם שקרן. הוא שקרן אני לא גדול. שקרן. יש לי אני רובה. נועם. זהו. ויש לי אני עירייה נועם. אחת. ואני לא. רע. הוא. הוא השטן. ואני לא. בחרתי. לא.